תן לי גם מדים, אני מתחנן. כך נכתב ביור בוטה בעיתון המבט המשתייך לזרם הקיצוני של הפלג הירושלמי. רגע לפני שניתן לזעם להציף אותנו, בואו נצלול אל בין השיטים, למהפך החיובי שעובר על החברה החרדית. כולנו עדים להתגייסות האזרחית של החברה החרדית ולעשייה המסורה של מתנדבי זקה. אממה, לאחרונה נוצר גל התגייסות משמעותי לצה"ל, ובהנהגה החרדית יש מי שחושש. כותרות העיתונים החרדים מעידים על רמת הפאניקה ששוררת שם בהנהגה. אם עד כה ההסתגרות של הציבור החרדי התאפשרה בעקבות ציות כמעט עיוור לסמכות הרוחנית של גדולי הדור, או ליתר דיוק, של עסקני הדור, בעיתות משבר המבנה החברתי החרדי הזה מצוי בסכנה. הסמכות הרוחנית נחלשת, מתעוררים יצרים כמיים יותר של הישרדות לצד הפעלת לקיחת אחריות והפעלת שיקול דעת אישי. כך קרה גם בתקופת הקורונה. שערי הכולל נסגרו, ובן זוגי מצא את עצמו בבית, עושה חישוב מסלול מחדש. פתאום הספקות הפנימיים הרימו ראש. אולי הייעוד הוא דווקא לממש ולהגשים את עצמך מעבר לכותלי בית המדרש. הוואקום אפשר יצירת מרחב לתהיות ולשבירת המוסכמות החברתיות. כך באותה שנה, גל חרדים נוסף הצטרף לשוק התעסוקה, מתוך הבנה כי ההתגייסות לצבא העם מהווה נדבך חשוב נוסף בשילוב חרדים בחברה הישראלית. כולנו תקווה שגם צבעי הזית ישטפו את החברה החרדית. יחד ננצח, כבר אמרנו?